Welcome, esteemed guests. Please find your seats and kindly silence your cell phones. The wedding ceremony will begin shortly. Safta Tova, grandmother of the groom. Safta Tova, Safta Shel HaChatan. Safta Batya and Saba Shlomo, grandparents of the groom. Safta Batya and Saba Shlomo Duwani. Nevo and myself, brothers of the groom. Nevo v'ani, achei achatan. Hananel and Yonatan Barayev, sister and brother-in-law of the groom. Odea Solomon Hananel and Yonatan Barayev, Achot v'Gis HaChatan. Zayel, Ben, Zohar, Aaron, and Perry, dear childhood friends of the groom. Chayil, Ben, Zohar, Aaron, and Perry, Chavrei Yaldut Shel HaChatan. Rani, parents of the groom, and the groom, Barak. Avi Mori ve'imi Morati, Harav Avinoam v'chaya Durani, Horei HaChatan v'HaChatan Barak. Yafa and Nava Montag, sister and brother-in-law of the bride. Rachel, Kevin, Yafa, and Nava Montag, Achot, v'Gis HaKala. Ilana, sister of the bride. Ilana, Achot HaKala. Parents of the bride, and the bride, Arielle Rivka. Judy Uberi Weinberger, Horei HaKala, V'HaKala, Arielle Rivka. Thank you.
שם בראשית עולם עמדה חווה אוהבת מול אדם עזר כנגדו צלע מצלעו מאז צועד אדם אל כיוונה של זו אשר חלה על ראש שמחתו יעלה אותך איתו והוא לא ישכחך אהובתו לא, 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 זה לא מקרה אלוקים רוקם טובה ברחותי זהב בינינו זו, זו דרכו של הבורא לקדש את ההווה ברחופת כוכב מעלינו זמן, עוצר הזמן רגעים של אושר בלבן כל המצלות בחופת כלולות ערב טוב לכולם זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו קשה לתאר את עוצמת הרגשות והשמחה שיש למשפחת דורני וויינברגר לריבונו של עולם. הרבה שנים עברו וחלפו עד שהגענו לרגע המקודש הזה. ברק ואריאל, אנחנו עומדים לחוות טקס שהוא למעשה מעבר של שתי רמות. קידושין ונישואין. כדי להתקדש צריך אהבה. בפרשה שלנו כתוב, לא מרובכם חשק אדוני אתכם מכל העמים, כי מאהבת השם אתכם. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא חושק בנו, מילה מאוד מעניינת, כי הוא אוהב אותנו. הקדוש ברוך הוא אוהב בלי סיבה. Hashem loves us with no reason. There is another part for this pasuk. לא מרובכם חשק השם ומשומרו את השבועה. Hashem guard and keep the שבועה, the swear that is obligated to Avraham Avinu. We can learn from this beautiful פסוקים, two things. אחד, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו בלי סיבה. There is a term like that, unconditional love. And the second thing that we learn from this פסוק, we need to establish this love with some kind of practical commitment, with some kind of swear. And indeed, Barak and Ariel, you will simplify and you will express your beautiful ahava through specific practical obligation like our life. כולנו מתפקדים בערכים גבוהים, בערכים ששואפים לאהבה ולקדושה ולנבדלות, אבל כן, חלק מזה או כדי לממש את זה, צריכים עבודה קשה, פרקטית, עם הרבה מילים בכתובה, עם תיאור מדויק של מחויבות ועם דאגה יומיומית. זו המציאות שבה אנו חיים. אבל אנחנו קדושים ואנחנו מאמינים שאנחנו יכולים להיות נבדלים ולהעלות את עצמנו לרמות קדושה גבוהות למרות הצעד המעשי הזה של החיים. אנחנו נתחיל עכשיו לקדש את ברק ואריאל. Thank you.
סברים ארונון ברוחתו אדנוי אלוהינו מלאכו אלום בורא פרי הג'ופן ברוחתו אדנוי אלוהינו מלאכו אלום אשר קידשונו במצוותיו וציוונו על הוערויות ואוסר לנו עד הוערוסות והתיר לנו עד הנשואות לנו על ידי חופו בקידושין ברוחתו אדנוי מקדש עמו ישראל על ידי חופו בקידושין שלום עדים יקרים, האם אתם קרובים אחד לשני? יש לכם, do you have any family connection? No family relationship between both of you. ברק, העדים קרובים אליך, העדים, are your relatives in some way? ברי, do you have any connection to the עדים? No. חתן, please say, tell the עדים, בבקשה תאמר לעדים, אתם עדיי. אתם עדיי. הטבעת הזאת ברק שלך? כן. כן. קנית אותה מהכסף שלך? כן. עדים, אתם חושבים שהטבעת שווה יותר מפרוטה? 7 cents, something like that? כן. כן, הטבעת שווה יותר מפרוטה. חדן, חתן, קח בבקשה את הטבעת ביד ימין. אריאל, your right index finger, please. חתן, look at Ariel and prepare yourself to say the following. Take the veil up. הרי. הרי. את מקודשת לי בטבעת זו כדת. משה וישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת. עוד שם בהר יהודה, ובחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל כל חתן וכל כלה. לילה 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 עטיפת הטלית ברכת שהחיינו וקריאת הכתובה זה החלק שמפריד בין הקידושין לבין הנישואין ברק מיוחד לאריאל, אריאל מיוחדת לברק. ברק, קח בבקשה את הטלית. אנחנו אחרי השקיעה. תברך בני היקר שהחיינו על הטלית. תכוון בברכתך זו לפתור את כל החדש שנתן לך הקדוש ברוך הוא. כל הבגדים החדשים, הכלים החדשים, החיים החדשים, הכלה החדשה, ההורים החדשים, הכוחות החדשים, בברכה הזאת שהחיינו, אתה תפתור את הכל, ואתה תודה לריבונו של עולם על זה. בבקשה. ברוך.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה אמן תן לכו אלוהים מטל השומיים ומשמני הורץ ברוב דוגון ותירוש For the reading of the Ketubah, we are honored to invite Rabbi David Shapiro, former principal of Maimonides School and esteemed student of Rabbi Soloveitchik. לקריאת הכתובה מוזמן הרב דוד שפירו, מנהל בית ספר מיימונדיז לשעבר, תלמיד ותלמיד מובהק של הרב סולובייצ'יק. שני בשבוס, 18 יום לחודש אוב, שנס 5,779 לבריאת עולם, למניין שאנו מונים פה, מעלה החמישה, ענן סעדי, איך, החתן, הנכבד, ברק, בן האדון הנכבד אבינועם דורני, אמר לו, לקלו, שפירתו, מורס אריאל ריבקה, בס האדון הנכבד בצלל יצחק ויינברגר, הווילה לאינטו כדס משה וישראל. וענה, במימרו ובסייאתו דשמיו, אפלח ואוקיר ואיזון ואפרנס ואחלקל ואסובר ואחסה יסכי כהלכוס גורבן יהודוין, דפולחין ומוקירין וזונין ומפרנסין ומחלקלין ומסוברין ומחסין יוס נשיון וקושתו. ויהיבנו לכי מואר בסולכי כסף זוזי מוסון דחוזי לכי, ויעלי מזונכי וחסוסכי וסיפוקכי ומינדה יסכי כאורך כלרו. וצבי אז קלו סודו והווז לי לאינטו. ודו נדוניו דהנהול אסלי מבי אבוה, סך שהוסכם ביניהם, והודה החסן הנזכר שקיבלם בעלו ובאו לרשותו במושלם עד סוף פרוטה אחרונה. והוסיף לו איהו מדילי עד שנמצא עיקר כסובה ותוספס סך הכל סכום מסוים ורצה והעלם על עצמו כנכסי צון ברזל שאם פחסו, פחסו לו ואם הוסירו, הוסירו לו התנאים שהסנו ביניהם שרירין וקיימין כתנאי בני גד ובני ראובן ואלו הן מעשה ידיה לו מזונה וכל צחו עליו הדירה ארצות הברית, הירושה כפי ההסכמה הנהוגה בעיר הקודש ירושלים תיבנה ותיכונן. ולא יישא ולא ישדך ולא יקדש שום אישה אחרת עליה, כי אם ברשוס בייס דין הצדק. ולא ימכור ולא ימשכן שום חפץ מחפציה, כי אם ברשוסו ורצונו הטוב והגמור. ולא יפתנו ולא יסיתנו שתמחול לו שחי כסובתו לא כולו ולא מקצתו, ולא שום תנאי מתנאי הכסובה, ואם תמחול, הרי המחילה ההיא בתלו ומבוטלס מעכשיו, כחרס הנשבור וכדבר שאין בו ממש. ולא יצא מהמקום שבו גרים, כי אם ברשוסה ובהסכמסה. וכך אמר החסן הנזכר, אחריות וחומר וחוזק שטר כסובתדו, קבליס עליי ועל ירסוי בסרוי, ועל כל שפר הרג נכסין וקניונין דיסלי תחוש שמיו מקרקעי ואגבן מטלטלי דקנועי ודאקנה כולהון יהון אחראין וערבאין ומשובדין שיבוד גמור ושלם כתקנס חכמים זל להתפרע מנהון שטר כסופתדו בחיי ובשר חיי
ואפילו מגלימו דעקספאי. והכל דלא כעצמחתו ודלא כתופסי דשתורו בביטול כל מודעי וכו', ובפיסול הידיון לדעס הרשבו. וחומר וחוזק שטר כסופתדו, כחומר וחוזק כל שטרוס הקשרים כתיקון חזל. ולא יבוטל ולא יפוסל שטר כסופתדו. בקניין שאנחנו נעשה עכשיו ברק, with this קניין, and the benefit, תועלת, הנאה, שיש לך מהמטפחת, אתה מקנה את כל המחויבויות שכתובות בכתובה לאריאל. יד ימין בבקשה. עדים, ראיתם את הקניין. כבוד הרב. קנינה מיד החסן הנזכר, קניין גמור ושלם, במונו דקושר למקנה בימי עכשיו, כראוי וכתקנת חכמים זכרונם לברכה, על כל הנזכר למעלה. וגם נשבע שבועה חמורה בתקיעס כף, על דעס המקום ברוך הוא, ועל דעס הנשבעים באמת לאשר ולקיים את כל הכסוב עליו בשטר כסוב תודו, בלתי שום שינוי ותמורה ותחבולה כלל ועיקר. עדים בבקשה בואו לחתום על הכתובה. קח את הכתובה, תעמוד מול אריאל ותאמר לה הרי זו כתובתך. אריאל, תביא לי בבקשה את הפרחים. תודה רבה. הרי זו כתובתך. שתזכו לא להשתמש בכתובה הזאת. בבקשה תביא את הכתובה לאמא, ואמא תשמור אותה לעד ולעולמי עולמים. מזל טוב יקיריי. בורא עולם בקניין, בורא עולם בקניין, השלם זה הבניין. בורא עולם בקניין, בורא עולם בקניין,
השלום זה הבניין. With the honor of reading the first of the seven blessings, Rabbi Boaz Mori, Rosh Yeshiva of Yeshivat Lev HaTorah. לקריאת הברכה הראשונה של השבעה ברכות מוזמן הרב בועז מורי, ראש ישיבת לב התורה. טוב להודות לשם, טוב להודות לשם, ולזמר ולזמר לשמחה העליון. טוב להודות לשם. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. With the honor of reading the second blessing, Rabbi Michael Siv, Rabbi and mentor of the groom at Yeshivat Lev HaTorah. לקריאת הברכה השנייה מוזמן הרב מיכל סיב, רב ומחנך החתן בישיבת לב התורה. With the honor of reading the third blessing, Howard Berman, uncle of the bride from the mother's side. לקריאת הברכה השלישית מוזמן Howard Berman, דוד הקלה מצד האם. Amen. With the honor of reading the fourth blessing, Rabbi Shmuel Stuart Klammer, former principal of Maimonides School and close family friend of the groom. לקריאת הברכה הרביעית מוזמן הרב שמואל סטוארט קלמר, מנהל בית ספר מיימונדיז לשעבר וחבר משפחה קרוב של החתן. Adonai Eloheinu Melech Haolam Sher Yatzar Et Adam Bitzalmo Bitzalem Dimutav Nito Hitkin Lo Mimenu Binyan Ade Ad Baruch Ata Adonai Yotzer HaAdam. Amen. With the honor of reading the fifth blessing, Michael Weinberger, uncle of the bride from the father's side. לקריאת הברכה החמישית מוזמן מיכאל ויינברגר, דוד הקלה מצד האב. Stasis v'tagel ha'kara b'kibbutz b'nei l'tacha b'simcha b'ruch at ha'danai m'simech tzion b'vaneha. Amen. With the honor of reading the sixth blessing, Rabbi Aviad Kalaf, Rabbi Yeshivat Tameiri and close family friend of the groom. Likriyat ha'bracha ha'shishit muzman harav Aviad Kalaf,
רם בישיבת המאירי וחבר משפחה קרוב של החתן. Samech acho yasir acho beran oedan mikadam Boruch ato adenoy Masameo chodon vachalom With the honor of reading the seventh blessing, Rabbi David Millstone, Rabbi of the Bride, Rosh Midrasha of Midrashat Harova. לקריאת הברכה השביעית מוזמן הרב דוד מילסטון, רב הקלה וראש מדרשת הרובע. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה גילה שלום ורעות אשר ברא ששון ושמחה ששון ושמחה חתן וכלה גילה רינה עדיצה וחדרה אבא ואבא ושלום ורעות אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה גילה רינה עדיצה וחדרה אבא ואבא שלום ורעות ואירה אדוני אלוהינו ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל קלה כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל קלה כל מצלות מתנים מרובדם או נערים משתי נגינתם כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל קלה כל מצלות חתנים מחופתם או נערים משתי נגינתם ברוך אתה אדוני ושמח החתן עם הקלה The Weinberger family, as well as the Duani family, spent the last 2 weeks here in Israel. And for us, it was an experience. Maybe for you, most of you Israelis, and you enjoy the land of Israel naturally. For us, it was a very strong spiritual, religious experience to be in Eretz Israel and to think and reconsider again the fact that we are out of Eretz Israel. To what degree indeed we are doing the right things in life. אני יודע שברק ואריאל אוהבים מאוד את ארץ ישראל. הרבנים הנפלאים שיושבים פה הם חלק מאוד מאוד חזק באישיות ובאהבה שיש לברק ואריאל לארץ ישראל. מה שהם יחליטו לעשות עם העתיד שלהם בארץ או כאן, זאת תהיה החלטה שלהם.
אבל אני יודע שבתוך תוכם בליבם יש אהבה עצומה למקום הזה. וכמובן ירושלים עיר הקודש. ברק עכשיו יזכור את ירושלים, יעלה אותה על ראש שמחתו, ויבטיח את ההבטחה שכולנו מרגישים מחויבים אליה. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תיבק לשוני, לחיקי, אם לא אזכרכי. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תיבק לשוני, ולחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה, אם לא אעלה ירושלים על ראש שמחתי, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. קדם, אילה לילה, אילה לילה, אילה לילה, אילה לילה, אילה לילה, בגן עדן, מקדם, שמח, תזמח.